אתכם בזמן. טוב, חודש טוב. אנחנו ממשיכים את פסקת צדיקי. שם התחלנו לדבר על הנושא של סתירה עצמה בספר קהלת, אבל פחות לדבר על זה מהזווית של ספר קהלת אנחנו רוצים, אלא יותר בהקשר של בירור עניינה של השמחה בעניינו של השחוק. טוב, אז אני אתחיל לקרוא את הפסקה מההתחלה. צדיק א', צדיק ה', עמוד 116. אנחנו נראה איפה ככה השבוע שעבר התעכבנו פה על משהו מסוים, אז אנחנו נרצה להתחיל להתקדם טיפה קדימה שמה. בזאת שמסיים גם את זה היום. אז ככה. אז הגמרא אומרת, כן, מהי דבריו סותרים זה את זה? כתיב טוב כעס משחוק, וכתיב בשחוק אמרתי מעולל. זאת אומרת, פעם אחת הכעס הוא טוב מהשחוק, וזה בכוונה כל ביטוי פה הוא ממש מדוד, כן? פעם אחת הכעס הוא טוב משחוק, פעם אחת השחוק הוא מהולל, לא ביחס לכעס. מהולל בפני עצמו. מהולל. חוץ מזה, יש שיבחתי אני את השמחה, זאת אומרת, אמרנו מול השמחה לא עומד משהו אחר, אז יש שיבחתי אני את השמחה, וצד שני יש ולשמחה מה זו עושה. זאת אומרת, בשביל מה לשמוח. אבל זה לא שיש מהצד השני, כן, משהו אחר. טוב, אז אנחנו נתחיל מאיפה שלקרוא מתחילת הפסקה, ונריץ את זה קצת, מה שלמדנו שבוע שעבר. יסוד הדעות המוסריות כולן הן תלויות באיכות ההשקפה על החיים, בעין יפה או רעה. זאת אומרת, ששאלת העין טובה או העין הרעה היא שאלה מאוד יסודית ביחס ליכולת שלי לקבוע עמדה מוסרית על החיים. בסדר? הרב בונה את זה פה בכמה פרמטרים ראינו. זאת אומרת, השאלה האם אני מסתכל על הדברים שקורים מסביבי. השקפה על החיים, זאת אומרת, זה לא משהו ספציפי, לא, אנחנו ננסה לראות, בן אדם בסוף הוא בונה תפיסת עולם רחבה. וזה יגרום לו להתנהג בצורה מסוימת ב-1, 2, 3, 4 מצבים, בסדר? זאת אומרת, אם מישהו מבקש ממנו לתת לו את המקום שלו בסופר, והוא מרגיש התנגדות עזה, כי הוא אומר, מה קרה, אני כבר עמדתי פה בתור, ולמה שהוא יהיה לפניי וכו' וכו', כן, והוא מרגיש כאילו עכשיו זה, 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 אז זה לא, העובדה שהוא מרגיש ככה, העובדה שהוא חושב ככה, בסדר? או מתנהג באופן מסוים, היא תוצאה של איך שהוא רואה את החיים. בסדר? זאת אומרת, אם החיים זה מקום שבו, זה מקום של מאבקים. הישרדות. מקום שבו אני צריך לקחת. בסדר? אז יש פה בעיה. בסדר? אז ממילא אני גם מתנהג בצורה מסוימת. לכן אנחנו אומרים בעצם יסוד הדעות המוסריות כולם. אתה חושב שהדעה המוסרית שלך מאיפה היא נובעת? מבירור מדעי, בסדר? כאילו ישבת אי פעם, ורוב האנשים ככה בטוחים, שהם ישבו אי פעם, דנו כמו אפלטון וסוקרטס, ככה דנו בכל מיני מהויות, והחליטו שמה שמוסרי יותר או פחות, זה ככה או ככה. ולכן הם גיבשו את דעתם. זה כנראה לא קרה מעולם, בסדר? מה שבפועל כן קרה, זה שבן אדם פשוט חי, ובאופן טבעי הוא חווה את החיים בצורה מסוימת, ואז הוא פיתח איזושהי תפיסה, והרגשות והתנהגות, בסדר? זאת אומרת, התהליך הוא בדיוק הפוך. החוויה של המציאות היא זאת שגרמה לך לחשוב את מה שאתה חושב. לכן הרבה פעמים, אחד הכלים הכי טובים שאתה יכול לעזור למישהו שהוא מאוד מאוד תקוע, זה פשוט להראות לו שהחיים הם לא כמו שהוא רואה אותם. מה זה מאוד מאוד תקוע? תקוע, הכוונה, הוא עכשיו מסתובב בעולם, והוא מרגיש שכל האנשים הם מסכנים אותו. מסכנים אותו... במובן הזה שהוא כאילו, אם הוא לא ישמור על עצמו, אף אחד לא ישמור עליו. ולכן, אם מישהו אומר משהו הפוך ממנו, הוא יראה אש וגופרית. ואם יש לו הזדמנות, נגיד עכשיו, בפרשת משפטים, נכון? מלאה בלא תגנוב, נכון? מפרטים את לא תגנוב מכל מיני זוויות ופרטי פרטים, נכון? כי בעצם יש תנועת נפש מאוד חזקה, זה תנועת הנפש של לא תגנוב, של אדם שבטוח שאם אני רק אצליח לעשות פה סיבוב על מישהו, אם אני הצלחתי כאילו, אף אחד לא גונב, לגנוב ממש זה מעט אנשים. אבל
כמה מקרים יש לנו שאנחנו בחיים, כן, מה אנחנו עושים? אומרים, תשמע, רק בוא נצליח, כאילו, טיפה להקם את הכללים, בסדר? בוא נצליח עכשיו, הנה, אני תוך כדי עבודה, ואני גם אצליח לעשות עוד משהו מצב להפקד. כן, כאילו, בחינם הזה. עכשיו, מאיפה נובע בחינם הזה? בחינם הזה הוא מאוד מאוד נובע מתנועת נפש מאוד חזקה של אני לא יפסיד פה. בסדר? אם יש לי אפשרות להרוויח, אני ארוויח. בסדר? עכשיו, זה תפיסה שהיא לא התחילה מזה שבן אדם ישב וחשב. זה קצת עצוב שבן אדם יחשוב כזה דבר. גם הוא התבייש מול עצמו. אבל הוא חווה את החיים. ואז הוא פיתח תפיסות. בסדר? זה מה שהרב אומר פה. לכן, יסוד הדעות המוסריות כולן הן תלויות באיכות ההשקפה על החיים. איכות זה כמה זה עמוק. בסדר? כמה זה שורשי. זה נקרא איכות. בעין יפה או רעה. ואז הרב מפרט. אפשרות ראשונה, וזה דיברנו על זה בעריכות פעם שעברה, בן אדם שרואה את החיים כמקום טוב, הוא רואה פה את הפוטנציאל, הוא מזהה פה תהליכי עומק, בסדר? הוא מזהה טוב שכבר נוכח עכשיו. אם החיים האהובים מוצאים חן בעיני המסתכל בגשמותם ורוחניותם, אז, שלב א', ילכו כל הדעות המוסריות ודרכי ההנהגה הכללית והפרטית, בהתאמה ופיוס עם מצב החיים החברה והעובד. זאת אומרת, התפיסה המוסרית שלו על החיים היא לא תהיה תפיסה שעוד שנייה הכל פה מתפרק. כן, מה קורה כאן? מה אנחנו נעשה? כל הזמן תצא למלחמות, כל דבר קטן שהוא בעייתי. ממילא גם הדבר הבא, ודרכי התיקון ילכו בדרך שקט ושלווה מבלי התגברות להכיר את ההווה. כי אמרנו שגם אדם שתופס את העולם כמקום טוב, כמקום חיובי, כמקום שצומחים בו דברים, גם הוא יודע שיש פה בעיות. אממה, כשהוא צריך לתקן אותם, השאלה זה איך הוא יתקן אותם. האם הוא יתקן אותם מתוך בעצם מחיקת ההווה, זה מה שהרב קורא לו פה, לעקר את ההווה, כן? בעצם להפוך את ההווה להיות משהו עקר שלא יכול להצמיח שום דבר, ואז בעצם אתה רוצה להחליף את ההווה בעתיד. בסדר? זה בסגנון של כל מי שנתן בו עיניו מיד נשרף, נכון? כל מקום שנתן בו עיניו מיד נשרף, נכון? זה רשבי, בסדר? בנקודה ההיא, נכון? הרשב"י היה אחוז בעתיד כל כך חזק שהוא לא הצליח לזהות בהווה שום דבר שמקדם אותנו לשם בכלל. הוא רואה את ההווה והוא רואה פער עצום. בסדר? מניחים חיי עולם ועוסקים בחיי שעה. מה קורה פה בכלל? בסדר? לאיפה הדבר הזה הולך? זה לא הולך לשום מקום. אז זה מצב שבו בעצם ההווה הוא משהו שהוא תוקע אותו. אבל פה אנחנו, אדם שהוא מבט חיובי על המציאות, אז מה הוא עושה? הוא מחפש לראות איך מצמיחים מתוך המציאות כוחות. זה לא שאין בעיות, זה לא שאין אתגרים. אבל אתה אומר, איך אני עוזר, כן? כמו, זה מה שדיברנו בריחות פעם שעברה, כן? זאת אומרת, מהמקום הזה, נגיד, אם אני מזהה עכשיו איזה שהם בעיות או אתגרים בעם ישראל. אני אומר, איך אני עוזר לעם ישראל להכיר את עצמו יותר טוב? מתוך אמון עמוק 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 בעם ישראל. לעם ישראל יש טבעיות, לעם ישראל יש אמונת חיים. בסדר? בבסיס עם ישראל מלא בטבעיות של קודש. אז מה אני צריך לעשות? צריך לעזור לו להכיר את עצמו. זאת אומרת, אני רוצה להצמיח את זה מתוך המציאות. במדינת ישראל במהותה, היא טוב. אז אני רוצה לעזור לה לצמוח מתוך ההווה. בלי להכיר את הסגולה של המשרד. מה זה בלי? בלי להכיר אותה. בלי להכיר, כן. זאת אומרת, בלי לבוא עכשיו, כן. בסדר? בלי לבוא ובעצם למחוק את הכל. בלי לבוא ולשבור. בסדר? עוד שאנחנו נראה, יש גם יתרון הצד השני. פעם קודם את הכוונה הצגנו את הצד הזה. שכנעתי אתכם טוב, אבל הפעם הזאת אנחנו נרצה לדבר טיפה על הצד השני, בסדר? שאומר למה שצריך לשבור, לא נותן... למה, כאילו, מה הצד שמזהה במציאות את הרע, אוקיי? שרואה במציאות את הרע, כי זה לא, אם זה היה כל כך קל, אז לא היה סתירה. אתם מבינים? זאת אומרת, זה שיש סתירה, דיברנו על זה בקצרה, זה שיש סתירה, זה אומר שיש שתי אפשרויות אמיתיות ועמוקות איך להסתכל על המציאות, ושלמה המלך פעם אחת אומר, נכון לראות את הדברים ככה, הפעם השנייה אומר, נכון לראות את הדברים ככה. כי באמת יש צד מסוים לראות את הדברים באופן הזה, וצד לראות את הדברים באופן אחר. אחר כך אנחנו ניישב ונגיד, מתי נכון לבוא ממקום כזה, מתי נכון לבוא ממקום כזה. בסדר? אבל כאילו, הסתירה כסתירה היא קיימת. בכל אופן, אני רק אסיים את החלק הזה, כן? ודרכי התיקון ילכו בדרך שקט ושלווה, בלי התגברות להכיר את ההווה, ועל פי דרך יתאימו כל הדעות העיוניות גם כן. זאת אומרת, בסוף בסוף, גם הוא ידע להסביר לך למה זה ככה. אבל בעצם, כל התהליך התחיל מאיפה? מהחוויה. בסדר? מהמפגש עם המציאות. טוב, עכשיו הצד השני. ומי שמביט על חיי ההווה בעין ביקורת זעומה,
והצד השלילי שבהם מתגבר תמיד בציורו. כן? זאת אומרת, כן, זה כמו לבוא לבן אדם, הוא רואה כאילו הכל טוב, הכל מדהים, הכל מקסים, הכל זה, עוד שנייה אנחנו נדבר על זה טיפה בהרחבת, על הדוגמה הזאת, ואתה אומר לו, כן, אבל בית המקדש עדיין חרב. אז בעצם אין כלום. כאילו במובן מסוים, אין כלום עכשיו. כי הגרא אומר שמאז שנחרב המקדש, איבדנו את נשמתנו. אנחנו בלי נשמה, אנחנו כמו גוף בלי נשמה. בגלות היינו אפילו, היינו רק עצמות, כך אומר הגרא. כן, זה חזון העצמות היבשות של יחזקאל. אומר, כשאתה בגלות, אפילו גוף אין לך. אבל מאז שנחרב המקדש, איבדנו את נשמתנו. כך אומר הגרא. נו, אז בעצם, כאילו יש צעד מסוים לראות, שאפשר לראות את ההווה בתור מקום חסר, בעייתי, בסדר? לעומת החזון הגדול, לעומת, בסדר? הרבה פעמים גם אנשים מתבלבלים. נגיד, בן אדם אומר, במשפטים כאלה, היום, איך יכולה ההלכה, שהיא כל כך עתיקה וישנה, איך היא יכולה בכלל להיות נוגעת למציאות היום? עכשיו, זה מתוך הבנה שבעצם התורה ניתנה לדור המדבר, בסדר? וכאילו זה נגמר שמה, אנחנו פשוט עוד גוררים את העגלה הזאת שקוראים לה התורה יחד איתנו, הבאנו אותה לארץ יחד איתנו, ועכשיו אנחנו חייבים, כי כבר אמרו לנו שככה נהגו יהודים, וזה ממש לא נכון, כי התפיסה היא בדיוק הפוכה. אנחנו אומרים, הם החזיקו את מה ש... כאילו, התורה נועדה בשבילנו בכלל, או בשביל מה שעוד לא התגלה. התורה, יש לה מהלך עתידי שעוד יתגלה. אל תתבלבל מההווה. זאת אומרת, המבט הזה הוא מבט שבו הוא מסתכל על ההווה ואומר, בוא נה, זה בכלל לא מספיק. זה בכלל לא מספיק. זה קטן. זה חסר. בסדר? אני לא זוכר מספרת לכם את הסיפור הזה פעם. באו לבן של החפץ חיים, הוא היה... החפץ חיים היה כזה... תומך, לא יודע, נלהב, תומך של תנועה ציונית, כן? הוא היה... הוא תמך בחזרה לארץ, הוא שלחת הרב קוק בחזרה לארץ וכו', הוא ראה שמתחיל משהו. אז באו לבן שלו פעם, אמרו לו, למה הוא לא תומך גלויש? כאילו, שיבוא וייתן את האמירה שלו, הוא היה מאוד משמעותי בעולם היהודי בתקופה הזאת. אז הבן שלו אמר, אתם יודעים, אצל אבא שלי זה כמו שמישהו מבטיח לך איזה צ'ק מאוד גדול, משהו מאוד מאוד גדול שהוא אומר שהוא ייתן לך, ואז באיזשהו שלב אתה רואה שזה לא קורה, אז אתה אומר, אתה יודע מה, תן לי 20% ונסגור. נעשה הסדר חובות, כן? תן לי 20% מה שאמרת ונסגור. זאת אומרת, אתם, כאילו, מה אתם רואים? אתם ראיתם כל מיני עמים משתחררים, כל מיני עמים שחזרו בתות התקופה עד צ'כוסלובקיה, שהפכה להיות שתי מדינות ועוד כל מיני מקומות אחרים, וזה מאוד מאוד השפיע על יהודים בעולם. ואז הם אמרו, כמו שהם, גם אנחנו. זאת אומרת, אתם טועים, כי אני בכלל, מה מניע אותי? ההבטחות של הנביא מניעות אותי. בסדר? ודבר השם לא ייפול ארצה, ואני רוצה בדיוק עד המילימטר את מה שהנביא הבטיח לי. אני לא מוכן להסתפק פחות מזה. ועכשיו, המבט הזה הוא, לא, הוא מבט שכאילו מצד אחד מסתכל על ההווה, בסדר? למרות שהחפץ חיים ידע להחזיק את המבט הזה, אבל הוא מסתכל על ההווה ואומר, רגע, זה לא מספיק. זה לא מספיק, אל תתבלבל. יש פה חוסר מאוד גדול, זה 20% ממה שאנחנו מדברים עליו בכלל. זה לא הדבר עצמו. ואז מי שבא ממקום כזה, אז הוא מוצא מהלך דעותיו המוסריות והגיונותיו הפנימיים מלאים התנגדות לסדרי החיים בהווה. זאת אומרת, הוא פוגש בהווה כל מיני דברים. עכשיו, אתה יכול לפגוש כל מיני דברים בהווה, ואתה יכול להגיד, זה קלקול שנובע מגדלות, זה בעצם בכל איזשהו מהלך פה עכשיו, אפשר לזהות איזה גדלות, ואתה יכול להסתכל ולהגיד, לא, זה סיגים. בסדר? יש פה התדרדרות. יש פה נפילה. אל תסתכל על זה, אל תחמיא לבעיה. בסדר? ואז ממילא, העמדה המוסרית שלו כלפי ההווה, העמדה המוסרית שכל הזמן טובעת מההווה להתקדם. בסדר? היא כל הזמן שמה את זה על השולחן. זה בדיוק המסילת ישרים בפרק א'. מסילת ישרים בתחילת פרק א', בסדר? לפני שאתה מגיע לפרק י"ב והלאה, אתה חי בעולם, בפרק ב' מאוד, חי בעולם שמה? שאתה כל הזמן במאבק. אין לך פה נחת. אין אחת. מלחמה פנים ואחור. לפשפש ולמשמש. כל הזמן להסתכל, לבדוק. למה? כי מה החוויה הבסיסית שאתה יוצא איתה? שזה מלחמה. שזה מאבק, שאי אפשר להסתדר פה. בסדר? עכשיו, אם אתה בא בגישה כזאת,
אז כאילו, אז זה ברור גם שכל בעיה שאתה מוצא, איך אתה מתמודד איתה? לא בעדינות. אלא מה? והסתכלותו ונטייתו לתיקון ההווה, תצא לדרכה בזעם, בגידוע, ופיסול של המצב של ההווה בהמון ענייניו. זאת אומרת, כשצריך לעשות תיקון בהווה, מה עושים? זעם, גידוע, פיסול. מה הכוונה גידוע? הכוונה, זה עיצוב מחדש של המציאות. זאת אומרת, זה לא רק לסדר פה משהו, יש פה איזה טעות בווליום, כן? של הדברים. לא, זה טעות הרבה יותר שורשית. אתה רוצה לגדע, לפסל, זה ממש לעצב משהו. זאת אומרת, אתה לא מתקל על ההווה ואתה אומר, זה הדברים, הם הולכים טוב, בוא רק נעשה לזה התאמות. לא, זה הרבה יותר מזה. בסדר? זה המבט הזה. וממילא גם הדעות, בסדר? אוקיי. עכשיו, אתם מבינים שזה בעצם שתי עמדות הפוכות לגמרי, אבל זה לא מחלוקת בדיני ממונות. בסדר? זה לא סתירה בטענות בין דוד למשה במסכת בבא בתרא. אוקיי? זה סתירה במה זה החיים. בסדר? וזה נקרא סתירה, כי כשהגמרא שואלת מה הסתירה בקהלת, היא מביאה רק את זה. באיזה מובן? כי זה הסתירה. בסדר? כשאתה אומר דבריו סותרים זה את זה, אתה מתכוון להגיד שיש פה משהו שהוא סותר מהותית. לכן אומר הרב, על כן הסתירה העיקרית, שכוללת המון סתירות תחתיה. בעצם הרב מנסה להסביר את מה? המשפט הזה מה בא להסביר? סתירה. לא. מה הוא בא להסביר? למה זה הדוגמה היחידה של הגמרא? אתם רואים? תראו. על כן הסתירה העיקרית, שכוללת המון סתירות תחתיה. בעצם, מה זה בא להסביר המשפט הזה? יש פה סתירה אחת עיקרית, שהיא מביאה איתה עוד המון סתירות. אז אתה שואל, הגמרא אומרת, אתה שואל מה הסתירה? אני אגיד לך מה הסתירה. כאילו, יש בספר קהלת שתי קצוות שהם מייצרים שני מצבי חיים אחרים לגמרי. וכמו שאמרנו, כשהתחלנו ללמוד את הפסקאות פה, זה לא יכול להיכנס ספר כזה לתנ"ך. הוא לא מתאים לעכשיו. כי אם אתה לא יודע להגיד לי מה אני צריך לחיות עכשיו, אז זה איזושהי אמת רחוקה שהיא לא רלוונטית להיום. וזה לא יכול להיות תורה. אבל זה הסתירה. לכן יש תשובה אחת. בסדר? הכוללת המון סתירות תחתיה, היותה הסתירה נמצאת באיכות ההשקפה על תוכן החיים. תראו, הביטוי הזה איכות ההשקפה הוא יחזור גם בפסקה הבאה. איכות ההשקפה על תוכן החיים. זאת אומרת, ולכן אני מסביר ממשיך הרב, אבל כן. הסתירה מבארת ניגוד עצום מן הקצה על הקצה, על אופן הרגש הפנימי שבחיים. אם על פי החוכמה ראוי לו להיות מתייחס לשמחה ולהנחת הדעת או להפקו, זאת אומרת, השאלה האם אני צריך להיות בשחוק או בכעס, וכבר אמרנו פעם שברה שכעס אין הכוונה כעס במובן של זעם, אלא כעס במובן של עמדה פנימית של אני במאבק, אני לא מרוצה ממה שקורה כאן, בסדר? אני מבקר, אני גם תוקף אם צריך, בסדר? אז אומר הרב, זאת היא הסתירה יותר עצומה שאפשר להיות במהלך הדעות העיוניות. זאת אומרת, השאלה היסודית, מתוך איזה עמדה נפשית אדם צריך להתנהל פה בעולם, איך הוא צריך לזרום פה על החיים? בסדר? האם הוא צריך להיות בנחת, בשלווה, או שהוא צריך להיות בעמדת דריכות? זאת שאלת יסוד על איך החיים שלך נראים. וזה בעצם הדיון בין כעס לשחוק. לכן זה סתירה. בין כעס למה? לשחוק. לשחוק? כן. בסדר? נכון, זה מה שהגמרא אמרה. טוב כעס משחוק, וכתיב לשחוק אמרתי מעולן. עכשיו, עוד שנייה, הרב בהמשך יסביר שבעצם יש לנו פה שלושה מצבים שצריך להתייחס אליהם. יש לנו כעס, שחוק ושמחה. בסדר? עכשיו, ושיש איזשהו... והשמחה היא תהיה, הם לא על אותו גל. זאת אומרת, יש את המצב הקבוע שאדם חי איתו, ויש את ההתמודדות שלך עם כל מיני דברים שצצים. זה הכעס והשחוק. בסדר? אז עוד שנייה אנחנו נגיע לזה. אז בואו נמשיך. עכשיו, מה שהרב רוצה להסביר בהמשך של הפסקה, זה בעצם איך נוצרות התפיסות. בסדר, אנחנו טיפה רוצים לרדת לשורש של הנקודה שעליה דיברנו עכשיו. איך בעצם נוצרות התפיסות האלה, בסדר? כל התפיסות הן נכונות. איך? הוא אומר שכל התפיסות יש להן נקודת אחיזה. עכשיו אנחנו נראה מהי. בסדר? לכל התפיסות יש בעצם נקודת אחיזה מסוימת שהיא מניעה אותן. אז אומר הרב ככה, והנה, על החיים יש להשקיף לבוכנם. כשאתה בא, ניגש עכשיו לחיים.
אם הצד הטוב והמענג שבהם הוא מרובה בכמותו ואיכותו, או הצד הרע והמעציב. אז כשאני רוצה לבחון את השאלה הזאת, מה העיקר בחיים? האם העולם שאני חי בו הוא עולם קשה, מורכב, בסדר, רע, כל הזמן אנשים רשעים, כל הזמן בעיות, בסדר? האם אני הולך ברחוב, אני כל הזמן דרוך, כי כל שנייה אולי הבן אדם הזה רוצה לגנוב, בסדר? בן אדם אומר לך איזה משפט, האם אתה כל הזמן חושב אולי מה האינטרס שלו? מה הוא מנסה להרוויח? בסדר? אז מה באמת מעניין אותו? אין בן אדם שעושה דברים לא בשביל משהו, אז מה באמת מעניין אותך? בסדר? ואז בעצם בשם אמירה כזאת, תחשבו, זה עולם קשה מאוד לחיות בו, כי בעצם אין שום מודל לחיקוי במצב כזה, נכון? תחשבו, הבן אדם הכי טוב שאתה יכול להביא למישהו, אתה אומר לו, תשמע, תראה איזה בן אדם. אז הוא אומר לך, בסדר, גם הוא, כן, היה לו אינטרס. אז מה האינטרס שלו? הוא בטח רצה להיות קצין. היה לו חשוב, הוא רצה את הכבוד. הוא פשוט אוהב לעזור לאנשים. כל דבר אתה יכול להפוך אותו, כאילו במבט כזה אתה יכול להפוך אותו. בסדר, זה מבט אחד על העולם. זה מבט קשה. וזה מבט גם שהוא גם כל הזמן בדריכות. המבט השני הוא מבט של נחת. בסדר? אבל מצד שני, יכול להיות שהמבט השני הוא גם לא נכון. כי בחיים יש גם כזה וגם כזה. אז עכשיו הרב יראה. אז איך מסתכלים על זה? בשני אופנים. מצד המצב התדירי של החיים התמידיים, זהו האופן האחד. והאופן השני הוא מצד המקרים היוצאים מן הכלל, המתראים על אופן החיים. אז אני רוצה רגע להסביר את זה. יש שני מצבים. יש את השאלה, מה זה החיים באופן כללי? זה מה שקרוי התדיר. זאת אומרת, היום יום שלך, החיים הסטנדרטיים, בסדר? איפה הם נראים? מה התדר שלהם? ויש מצבים, מה שרב קורא לו, מקרים היוצאים מן הכלל, המתראים על אופן החיים. מתראים זה כמו, פוגשים אותך אחת לי, בסדר? אתה, כאילו, אתה חי באיזה עולם טוב, שמח וזה, פתאום אתה פוגש סיפור זווה. זווה, מישהו עשה למישהו זוואה אנושית כלשהי, בסדר? עכשיו, מה אתה עושה עם האירוע הזה? בסדר? האירוע הקטן, מה הפרופורציות הרי? אז מה נכון, כאילו, אתם מבינים? זאת אומרת, יש לך את החיים עצמם, את משך החיים, ואז יש לך פתאום איזה אירוע שהוא כביכול משפיע על הכל. עכשיו זה יכול להיות גם הצד השני. זאת אומרת, החיים עצמם אתה חווה אותם כמקום קשה, כמקום מורכב, כמקום זה, ופתאום יש איזה נקודת אור מאוד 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 חזקה. בסדר? אז עכשיו מה אתה עושה? מה המשקל שאתה נותן? בסדר? לא יודע, אישה מחכה לילד המון שנים, מחכה. פתאום, ברוך השם, יש הריון ויש לידה. עכשיו הלידה זה 4 שעות, 5 שעות, 10 שעות קשות מאוד. טוב, אבל מה הכותרת של האירוע עכשיו? העשר שעות הקשות כאילו, או רגע הלידה, בסדר? זאת אומרת, על מה נסתכל פה? בסדר, זה תמיד דיון בשאלת העין טובה, העין רעה, זאת אומרת, מה אתה נותן לו משקל יותר? האם הכותרת הכללית או המקרים, בסדר? עכשיו תראו איך הרב אומר את זה ככה. ולפעמים יש שתתאמת ההשקפה שנוטלת מהחיים את זיוון התמידי מצד הצללים המצויים בהם בתמידיותם. זאת אומרת, יש מצב שבו, כן, ההשקפה שנוטלת מהחיים את זיוון התמידי, זה ההשקפה שאנחנו קראנו לה ההשקפה השנייה. נכון? למה היא נוטלת מהחיים את זיוון התמידי? היא בעצם מסתכלת על החיים כמקום שבו אין בו אור קבוע, אלא מקום בעייתי, מקום מורכב, מקום של מאבק. איך היא מגיעה לזה? מצד הצללים המצויים בהם בתמידיותם. זאת אומרת, אם אתה מסתכל על החיים ביום-יום, בסדר? קרא עיתון. אל תקראו, אבל אם כאילו תקרא עיתון, בסדר? אז מה קורה לך? מלא בעיות, נכון? מלא בעיות. בסדר? אתה יכול להגיע עד עמוד 18 עד שתשמע איזה מילה טובה על מישהו. בסדר? וגם זה כנראה שלא. כן, בתחזית אולי. כמה עלה הכינרת, אתה אומר, וואו. בסדר? אנקדוטות. אז עכשיו, מה קורה? אז יש את מה שקוראים לו הצללים המצויים בתמידיותם. צללים, בסדר? כן, עד שיפוח היום ונסו הצללים, נכון? נסו, הצללים זה צל. עכשיו, צל זה רק כיסוי חיצוני, זה לא באמת. בסדר? זה לא באמת, אבל לפעמים אתה פוגש צל, לפעמים אתה פוגש בחיים. המון, צללים.
דברים שמסתירים לך את האור האלוקי. עכשיו, אתה חווה את החיים, יש מצב שאדם חווה את החיים, שבאופן עקבי יש פה המון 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 רע. עוד צל ועוד צל ועוד צל ועוד סיפור ועוד סיפור ועוד סיפור. זה קשה, קשה מאוד. בסדר? אגב, תמידי חכמים גדולים, אחד האתגרים, אני, כל פעם אני חושב על זה, ביום יום שלהם, עם כמה צללים הם נפגשים, זאת אומרת, כל המקרים הכי מסובכים מגיעים אליהם, ואיכשהו אתה אחר כך פוגש אנשים כאלה והם אנשים הכי שמחים. כן? זאת אומרת, זה קשה, קשה להחזיק עמדה מול דבר כזה. אבל בן אדם רגיל, כשהוא פוגש המון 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 צללים, מה שבאופן טבעי נוצר אצלו, זה מה? זה חוויה של בעצם עולם מאוד מאוד מורכב ובעייתי. בסדר? אבל, ומכל מקום, היא מודה שישנם מקרים ניסיים ורמי ערך כאלה בחיים, שהם מכריעים הרבה את החיים לצד טובה, ומצידם ראוי שתהיה הדעת מתקררת. מה הכוונה מתקררת? במקום דעת חמה, מה זה דעת חמה? כן, כאילו, זאת אומרת, לאותה, רואה את החיים כמקום בעייתי, במקום זה הדעה מתקררת בהבחנת החיים לצדדם לטובה. זאת אומרת, מה קורה פה? יש תמונה, כאילו, יש לך תמונה על החיים, אבל פתאום יש איזה אירוע. בסדר? עם ישראל במצרים, נכון? המצב על הפנים, על הפנים, כל הבן הילוד היורה תשליחו, נכון? פתאום נולד בן, ותרא אותו כי טוב הוא. פתאום יש טוב. בתוך כל הבלגן הזה יש טוב. נכון? נתמלא כל הבית תורה. אוקיי? זאת אומרת, יש מצב שבו אירוע אחד יכול לשנות את כל התמונה. בסדר? נקודה אחת שהיא בעצם כאילו הופכת לך את המבט. אוקיי? עכשיו, זה צד אחד. אבל יש צד שני. ואפשר גם כן שתמצא השקפה הפקית, שתמצא קורת רוח בחיים מצד מהלך התמידי שלהם. אבל השעות הרעות והמקרים המרים והרעים, בגשמותם ורוחניותם, המתראים לפעמים על מהלך החיים, דבר זה ימלם עצב וקוצר רוח. עד שימצאו לראוי מצד החוכמה, לקבוע מסמרות במאיסות החיים ושעונם. בום, גירוש בגוש קטיף. אתה חי, מדינת ישראל, ברוך השם, איזה טוב, איזה נפלא, איזה מדהים, נכון? וכבר אנחנו בדרך, ועוד מעט הגאולה השלמה. פתאום יש אירוע מטלטל, שובר, שהוא בעצם מבליט לך, אני קודם נתתי את הדוגמה למקדש, אבל פה אני רוצה לתת כאילו, את הדוגמה של כאילו, זה אירוע שמבליט לך שיש פער מאוד גדול. זאת אומרת, יותר מאשר עכשיו השאלה, לא נכנס לדיון של פעם שעברה, יותר מאשר עכשיו השאלה, האם אתה עכשיו כועס על המדינה או לא כועס על המדינה. אם אתה לוקח נכון את האירוע הזה, אתה אומר, הפער הוא גדול מאוד. זאת אומרת, יש פה עדיין הרבה מאוד לאן להתקדם. אנחנו בכלל לא במציאות שלמה. יש פה עיוותים מאוד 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 גדולים. זה לא פשוט הדבר הזה. אבל אני אקח את הדוגמה שנתתי קודם, בסדר? אדם הוא חי באיזו תפיסה שטוב ושמתקדם ושמתפתח וזה, ואז אומרים לו, אבל תגיד אחי, מה עם המקדש? מה עם המקדש? תחשבו איך אנחנו בתשעה באב. כלום, נכון? אין לנו כלום. אסור לנו תורה. אנחנו אבלים. זאת אומרת, כאילו, אם היינו חיים את זה כל השנה, אז באופן עמוק, כאילו, יש איזו נקודה מסוימת שהיא כאילו גורמת לכל ההווה הטוב שלך להיראות כמאוד מאוד קטן. קשה לי לדעת אם אתם איתי או לא איתי, כי אתם לא שואלים שאלות. עינונים זה טוב, אבל אני אשמח לשאלות. אתם מבינים את הבעיה אבל? אתם מבינים את המהלך של השאלה שהוא עושה? הוא רוצה להראות שבעצם הכעס והשחוק, אני אקרא להם מצבי, הם לא המצב התמידי, אלא יש בנפש מצב שלפעמים אדם צריך לסגל לעצמו נקודה כזאת שהוא מסתכל על החיים ואומר, וואו, מה קורה כאן? צריך לתקן פה משהו. צריך לעשות פה, בסדר? כעס. או מסתכל על החיים ואומר, וואו, יש כאן משהו, איזה נחת, איזה כיף, אפשר לשחרר קצת, אפשר ליהנות מההווה, אפשר להאמין. זה שחוק. עכשיו, אלה שני מצבים, שהרב עוד שנייה יגיד, הם לא מצבים שאתה צריך ללכת איתם ביום יום. שחוק בקטע טוב שהוא... שחוק, לא צחוק. שחוק, בסדר? שהוא מתקן גם את פעם? כן, אבל שהוא מתקן מתוך שחוק, בסדר? כן, זה מין נקודה כזאת, זה כמו מלחמת ששת הימים. מלחמת ששת הימים, למי שהיה חי אז, אף אחד מאיתנו, זה היה נקודת צחוק.
נקודת צחוק במציאות. כאילו פתאום אתה מדינת ישראל קמה והיה פה אתגרים והיה מורכב, ופתאום יש פה איזה רגע שכאילו אתה פוגש ממש כאילו השגחה אלוקית, וואו. כאילו, זה היה מדהים. בסדר? כאילו, זאת אומרת, זה די ברור שאנחנו כאילו נפתחנו לזה משהו אחר. עכשיו, אז איך אתה מעכל את זה ומה אתה עושה עם זה? ועוד שנייה נראה, אסור לאדם שימלא שחוק פיו בעולם הזה, אומרת הגמרא. בסדר? אז עוד שנייה נדבר על זה. אבל אנחנו רק רוצים לראות בעצם איך מתפתחות התפיסות האלה. מה גורם להם להתפתח? אז כמו שאמרתי, בן אדם יכול לתפוס את החיים בתור משהו מאוד מאוד יציב, מאוד קיים, מאוד זה, מאוד מאמין בו, ואז פתאום אומרים לו, איפה המקדש? אז בעצם מה קורה לו? הוא מתרסק, כי כאילו בעצם מראים לו עד כמה הפער הוא גדול. עכשיו, זה לא בנקודות, כאילו מה אתה אומר לו? אתה אומר לו, תשמע, רוב הזמן, הרוב טוב, נכון? אבל יש דברים שזה לא קשור לרוב או מיעוט, זה קשור ל... כאילו יש אירוע שהוא מספיק גדול, שהוא משנה את כל התמונה, אתם מבינים? ואז מה מכריע באירוע כזה, הגישה שלך לאירוע? לא, אבל זה בדיוק הנקודה, זה לא מה שמכריע, זה העובדה שיש את זה. זה הסתירה ששלמה מצביע עליה. הוא אומר, עובדתית, יש את זה. כי החיים כמו שהם, יש בהם גם צד כזה וגם צד כזה. כי העולם כמו שאתה פוגש אותו היום, יש בו גם צד שאתה יכול לפגוש בו שחוק, ויש בו גם צד שאתה יכול לפגוש בו כעס. אז מה עושים? אז טוב כעס משחוק? או לשחוק אמרתי מעולל? הכעס והשחוק מוצבים. כן. אנחנו עדיין לא מדברים על איך אני מקבל את המשה של... הם מצבים שאתה מגיע אליהם. אני בוחר לראות את זה במשקפיים של שחוק ובמשקפיים של... כן, אתה בחיים פוגש הרבה פעמים סיטואציה, יוצא דופן, לפה או לפה, שהיא גורמת לך להגיע לכעס או לשחוק. תראי מה לשגרה שלך. נכון, נכון. עכשיו בואו תראו, בואו נמשיך טיפה ואז יהיה יותר ברור. זהו הניגוד העמוק הנמצא בדברי הקהלת על שני ערכי החיים. ערכי החיים, הכוונה עוד פעם, מה הערך של החיים? השאלה, מה הערך של החיים שאני חי בהם? האם זה חיים בעלי ערך קיים, יציב, חזק, או שזה חיים שצריך להילחם בהם, פרק אותם? השחוק איננו ראוי ואפשרי להיות תמידי באדם. אמנם יוולד אצלו לפרקים על ידי מקרים שיביאו רגש ממולא ברצון יותר מהרגיל במידה הגונה. עוד שנייה אני אנסה להסביר למה השחוק לא יכול להיות תמיד. לעומתו הכעס אינו גם כן בטבעו של אדם להיות נמצא בפועל בנפשו בתמידיות. כי מכל הסיבות שהסברנו, כי בן אדם שהוא כל הזמן בכעס, אז א' הוא מחריב את ההווה. ובית כל הוא, זה גם מייצר תופעות לוואי שליליות אחרות, איך הוא מתייחס לחברה, בסדר? איך הוא מתייחס לחיים שסביבו, נכון? אבל, מה כן? כי אם יתגלה בתמונתו האיומה כשיראו לאדם מקרים של מורת רוח הרבה וניגודים גדולים לרצונו הפנימי, מאותם המזדמנים מזמן לזמן בתור יציאה מהסדרים הנהוגים בקביעות. על כן הכעס והשחוק הם הפנים של ניגוד מול מקרי החיים שאינם תדירים. אז בעצם שלמה המלך מצביע בספר קהלת ואומר ככה, יש לאדם שני מצבים, יש לו שני תדרים שהוא עובד עליהם. יש לו תדר אחד שזה התדר הלא קבוע. בסדר? אם אני שואל את עצמי, כשאני חי בעולם, אומר שלמה, אני יצאתי לחקור את המציאות. ואני כאדם פגשתי את המציאות וראיתי שהמציאות, אני שואל את עצמי, כן? מה התדר הנכון שנכון להגיע איתו לחיים? עם איזה תדר נפשי נכון להגיע? והוא חילק את זה קודם כל לשתיים. יש את התדר הקבוע, היציב. זה הדיון לגבי השמחה. על זה דבר עוד שנייה. יש את התדר לגבי מצבי הביניים. כל אדם נתקל באירועים יוצאי דופן, לכאן ולכאן. והאירועים האלה מייצרים אצלו תגובה פנימית. כי כמו שאמרנו, אני מגיב למה שאני חווה. אז אני חווה עכשיו מלחמת ששת הימים. או אני חווה עכשיו מלחמת יום כיפור. בסדר? אז אני מגיב אחרת. אוקיי? ועכשיו פה שאל שלמה, מבין שני התדרים, כי הוא אומר, מה לעשות המציאות? מייצרת לי שני תדרים, מייצרת לי תדר של כעס, ומייצרת לי תדר של שחוק. אז מה נכון? איזה תדר הוא הנכון? אתם מבינים? איזה תדר הוא הנכון? סותר. נכון, כי זה סותר. וזה עובדתית סותר. ואתה תפגוש בחיים שלך גם כזה וגם כזה. ואין פה, בנקודה הזאת, זה לא שאלה של מי צודק, מי טועה. עצם קיום הסתירה אומרת שזה המציאות. אתם מבינים? בעצם הוא לא אמר דברים סותרים ולא נכונים. לא, הוא הציג סתירה במציאות. הוא הציג את המציאות.
הוא הציג סתירה במציאות. כי אתה לא יכול להיות גם בכעס וגם בשחוק. מה אמיתי? מה? אוקיי, עד עכשיו השאלה זה, שלמה המלך יצא למסע כדי לנתח את מהו האדם, מה הם הכלים הנכונים שאדם צריך לגשת איתם למציאות. עכשיו, זה שבן אדם הוא מושפע ומגיע לכעס או לשחוק, זה כי הוא לא שולט בעצמו יכול להיות. אבל מה נכון? או באיזה מצב נכון להיות בכעס ובאיזה מצב נכון להיות בשחוק? זאת אומרת, אני אקח את התשובה שלך ואני אגיד, אוקיי, בוא ננסח אותה רגע בכלים. טוב כעס משחוק, אומרת הגמרא, טוב כעס שכועס הקדוש ברוך הוא על צדיקים בעולם הזה משחוק שמשחוק. זאת אומרת, מה הגמרא תענה? היא תגיד, יש גם את זה וגם את זה, ותלוי מתי. אבל צריך לראות איך מכילים את זה בנפש, זה סתירה מהותית אבל. אתם מבינים למה? זה לא רק שאלה טכנית. האם, איך אתה מגיב כשאתה פוגש בעיות? האם אתה מתעצבן או שאתה בשלווה? זו שאלה, בסדר, זו שאלה חשובה. אבל היא לא שאלה קריטית. למה היא לא שאלה קריטית? כי היא לא משפיעה על כל תפיסת העולם שלך. כי אם הכעס זה רק משהו רגעי, כאילו טכני, עכשיו אני מתעצבן, וזה עובר לי אחרי דקה, אז זה נגמר. אבל אם הכעס, כמו שראינו פה, זה תפיסת עולם, אז בעצם האם נכון להיות עם תפיסת עולם? זה בעצם, זה שתי מצבים אחרים לגמרי של האדם. אז אי אפשר לחיות בתפיסת עולם כזאת וכזאת. זה מה ששלמה מציג, לכאורה, נכון? זה מה שהגמרא אומרת. מה אתה עושה עם זה? עכשיו תסתכלו רגע, הבאת לכם... שהוא? גם השחוק משפיע. גם השחוק משפיע. או, אבל מה לעשות? מעולה. אז שבוע שעבר צילמנו את זה, אני לא יודע אם יש פה דפים כאלה. טוב. שם אין, אני הסתכלתי. אז אולי תסתכלו ביחד, אם יש לכמה. טוב. הגמרא אומרת בברכות, אמר רבי יוחנן משום רשב"י, אסור לאדם שימלא שחוק פיו בעולם הזה. אנחנו עד עכשיו, נכון, כאילו יצא מהמשוואה שדיברנו, שכאילו שחוק זה המצב האופטימלי. כן? זה המצב הטוב, הכל זורם בטוב, הכל בעין טובה וכו'. והכעס זה לכאור המצב לא נכון. טוב, אבל הרב אומר, הרב מחשב משפט, השחוק איננו ראוי ואפשרי להיות מידי באדם. כמו הכעס, הוא אמר את זה גם על הכעס. אז על הכעס אנחנו מבינים את זה, נכון? אבל מה הבעיה בשחוק? וגם אנחנו אומרים, נכון, בשיר המעלות, נכון? אז ימלא שחוק פינו. אז יאמרו בגויים. אז זה לא עכשיו. רגע, אז יהיה מצב ששחוק פינו. זה אז אבל, כן. אז זה המהר"ל אומר, אז זה... זין ואלף זה שמונה, בסדר? זה עולם הבא. בסדר? במציאות מושלמת. בסדר? במציאות מתוקנת. לא בשבע, בשמונה. בשמונה, ימלא שחוק פינו. טוב, עכשיו, אז מה הבעיה בעצם בשחוק? אז אומר הרב ככה. כן? אז אמר רבי יוחנן משום רשב"י, אסור לאדם שימלא שחוק פינו בעולם הזה, שנאמר, אז ימלא שחוק פינו. אז יאמרו בגויים, נכון? השחוק מורה, כשהוא במילואו, שכבר הושגה התכלית כולה. מה תופעת הלוואי הכי בעייתית של השחוק? אמנם הרב הציג פה מודל שבו גם כשאתה מתקן אתה מתקן, זה מה? במובן מסוים, כן, כאילו אתה ניגש למציאות ואתה אומר הגענו. הגענו, נכון? כמו תמיד נותנים את הדוגמה הזאת, שהרבה מתאונות הדרכים או אחוז גבוה, איפה הן מתרחשות? ליד הבית. ליד הבית, נכון? מה קורה? מכירים את החוויה שאתה פותח את החגורה כשאתה רואה את הרחוב כבר? נכון? בן אדם פותח את החגורה, מרפא. מרפא. זה שחוק. זאת אומרת, שחוק בתנועת הנפש שלו, מה שהוא בעצם מייצר, זה מצב שבו בן אדם כאילו מרגיש שכבר הכל פה. הכל פה, הכל טוב. וגם אפשר לראות את זה. כל שנה יש דיון כזה מחדש כשמגיעים לתשעה באב, נגיד, זה שם זה מאוד בולט. האם... אז יש דיון, נגיד, לגבי תפילת נחם, שהיא לכאורה מדברת על ירושלים כולה כחרבה, וירושלים היא לא כולה חרבה. אז מה זה? אז הרב גורן הציע לשנות את הנוסח וזה. אבל יש דיון שלם, כל שנה הוא מתעורר, בשנים האחרונות זה יותר ויותר. האם נכון שאנחנו נמשיך להתאבל בתשעה באב כמו שהתאבלנו פעם? הרי אנחנו לא בגלות, חזרנו לארץ. עכשיו,
תשעה באב הוא בכלל לא מתעסק בתדר הזה. תשעה באב לא מדבר על שאלת הגלות. תשעה באב מדבר במהות שלו על אין בית מקדש. אין בית מקדש זה תדר אחר לגמרי. עכשיו, מה קורה? אתה כאילו גדל על זה שמדינת ישראל וזכינו ודור הגאולה וזה, ואז אתה מגיע לתשעה באב, אתה לא, כאילו, אתה אומר, מה? אתה מזלזל בכל מה שעשינו פה, כאילו? איך אתה עושה כזה דבר? איך אתה נשבע ככה ואמן? כן? אז בוא נוריד קצת, בוא נוריד קצת את הווליום. זאת אומרת, בעצם זה מה שהשחוק מייצר. זאת אומרת, מצב תמידי של שחוק, זה מצב שכאילו בעצם מעמעם גם את השאיפה לאיפה? לקדימה. קשה לכעוס, אחרי שאתה חי שחוק, קשה לכעוס. נכון. השחוק מורה, כשהוא במילואו, זאת אומרת, במילואו הכוונה למלות שחוק פיו, זה הכוונה. למלות שחוק פיו, הכוונה שחוק מלא. לא שחוק חלקי. לא מצבים של שחוק. בסדר? מה, יום העצמאות, יום ירושלים, זה ימים של התרוממות, זה ימים שבהם אתה מזהה נקודת עתיד שמופיעה כבר עכשיו. לא מתוך שחוק? זה שחוק, אבל זה לא, לא למלא, אני לא ממלא פיו שחוק. זה נקודה. זאת אומרת, כנקודה זה דבר נכון. בסדר? כנקודה זה דבר נכון. האם אני צריך שיהיה לי את הנקודות האלה בחיים? ודאי שכן. אבל אם אני יכול לחיות עכשיו במצב שחוק קבוע, והאדם ראוי שישכיל, כי אין שלמותו נגמרת, כי אם כאשר תשתלם האנושיות כולה, על ידי ישראל בגדולתן, כשתמלא הארץ, דעה את השם. ואז אדם מייצר כל מיני יצורי כליים כאלה, שהוא הופך את לא מושלם, הוא הופך אותו להיות מושלם. בסדר? וזה טעות. יש הרבה מה לשנות, יש הרבה מה לתקן. רק אז, וצריך שתהיה המטרה הגדולה הזאת, מושרשת עמוק עמוק בלב כל אחד מישראל. כל אדם מישראל. זאת אומרת, מה צריך להיות מושרש עמוק עמוק? התודעה שמה? שיש תיקון עולם צריך עוד לעשות. שיש לאן לפעול, יש מה לעשות. יהודי קם בבוקר עם שליחות. עכשיו, מה אתה אומר לו? שחוק. בנחת, אחי. וצריך שתהיה המטרה הגדולה הזאת מושרשת עמוק עמוק בלב כל אדם מישראל, עד שירגיש שכל זמן שלא השתלמה האנושיות כולה, אין שמחתו שלמה, ובזה יהיה אדם המעלה, שכל מעשיו יהיו לכוונה אמיתית שידעת את השם. אמרו על ריש לקיש, ככה מסיימת שם הגמרא, שמימיו לא מילא שחוק פיו מכשמעה מרבי יוחנן רבו. לעצור השחוק אין בכל אדם היכולת לשעתה. אמנם החינוך בזה הוא שיהיו דעותיו ומידותיו מוכנות לזה השלמות שלא ימלא שחוק פיו מפני שירגיש תמיד חסרונו על ידי חסרון האנושי הכללי שעוד לא ישתלם. וממילא יעבוד בכל כוחו להשיג זאת התכלית. זאת אומרת, מה השבח על ריש לקיש? מה השבח על ריש לקיש? שהוא ידע לנווט את עצמו נכון. לווסת את האישיות. זאת אומרת, הוא ידע כל הזמן לשמור על החשבון. כאילו, לא לאבד את זה לגמרי. לא להיכנס עכשיו למצב שכאילו, תמיד הוא החזיק את החשבון. אנחנו עכשיו מאוד שמחים, אבל. בסדר? אני, כל הזמן, אני, הדוגמה שיש לי בראש, כי אני ככה קורא את זה, זה הדוגמה, זה יש את זה שני פנים, אם אתם מכירים. בסיפורים לרב צבי יהודה, יש דוגמאות כאלה מאוד מאוד חזקות. נגיד, יש סיפור מאוד חזק עליו, שהוא היו בא אליו תלמיד פעם בתשעה באב, ובא לספר לו שנולד לו בן. והוא ישב בדיוק על הרצפה ואמר כינות. קיצור, הוא קם, איזה חיוך, איזה זה, ברוך השם, איזה יופי, וחיבק אותו, וזה וזה וזה. הוא הלך, חזר. בסדר? תראו, כאילו, עכשיו, מה אתה אומר? זה כנראה מזויף, נכון? זאת אומרת, בן אדם מבחוץ מסתכל על זה טיפה בחשדנות. הוא אומר, טוב, הוא כנראה לא באמת עצוב ולא באמת שמח. כן? כאילו, הוא משחק אותה, כאילו. בסדר? כמו שאנחנו מכירים את זה, שתמיד צוחקים על זה, שיש סידורים שכתוב בהם, נכון, כאן עומדים, כאן יושבים, כאן בוכים, נכון? כאן בוכים. בסדר? אז כאילו, נו, בסדר, אז פה בכיתי, פה... לא, זה לא נכון. הוא באמת הצליח להחזיק את החשבון, והוא הצליח גם להחזיק, בסדר, במקביל לזה, נכון, השיחה המפורסמת שלו ביום עצמו ששת הימים, איפה שכם שלנו, איפה חברון שלנו. זאת אומרת, הוא בשיא השמחה שלו, אני לא חושב שיש בן אדם שהיה יותר שמח ביום העצמאות ממנו. בסדר? שהלך עכשיו למצד הצבאי, עמד שם על הרגליים שעות כדי לראות טנקים נוסעים. לא, לא, לא מבין, כאילו, אנחנו היום לא היינו עושים מזה, כזה סיפור. בסדר? והוא מאוד מאוד שמח, ובכן הוא עמד ודפק שם על השולחן ואמר, איפה שכם שלנו ואיפה חברון שלנו? זאת אומרת, הוא כל מה נחזיק את שני המצבים האלה. כי אסור למלא שחוק פיו בעולם הזה.
בסדר? טוב, נחזור רגע אלינו. טוב, ננסה. עכשיו, עד כאן דיברנו רק על שחוק וכעס. עכשיו, פה הפסקה הזאת, הרב מדבר ממש בקצרה על השמחה, כי הסתירה של השמחה, הרב הולך לצמצם אותה מאוד מאוד. אתם תראו, זה מאוד יפה. אומר ככה, לא כן השמחה, זאת אומרת, לא כמו הכעס והשחוק, שהם, הרב קרא להם, ניגוד מול מקרי החיים, הכעס והשחוק זה המקריות. אבל לא כמו הכעס והשחוק, לא כן השמחה, היא ראויה וצריכה להיות נמצאת בטבעו של אדם תמיד. בסדר? זאת אומרת, השמחה היא תכונת נפש קבועה. היא שייכת לקביעות. מה ההבדל בין שמחה לצחוק? כי השמחה היא... אז זה לא כותב את זה פה. השמחה לעומת השחוק זה מין תחושה פנימית של שלמות מוחלטת. בסדר? השמחה זה, הייתי קורא לזה אופטימיות. בסדר? אמון בטוב. אמון בטוב זה לא אומר שהכל קורה, אבל זה אומר שאני מאמין שיכולים דברים טובים לקרות מתוך הדבר הזה. שמחה אולי פחות מצליחה חקירה מהשחוק. לא, היא דווקא מאוד... טוב, זה נדבר. האם כדי לסמוך צריך לחשוב? אפשר לסמוך משטויות, אבל זה לא שמחה. הרב יגיד. מה? לא. אנחנו קוראים לזה בשפה שלנו, בעברית שלנו היום, זה נקרא לשחק. כן, אתה משחק, נכון? אדם הולך לשחק כדורסל, אז הוא כאילו מה הוא עושה? הוא כאילו מעסיק את עצמו בדברים אחרים. משמח את עצמו בשטויות. פה זה לא מדובר. פה השחוק זה כאילו מצב שכאילו טוטלי, בסדר? הוא לא מאפשר לך לראות בכלל בעיות. אתה רואה דרך הזווית הטובה המוחלטת של החיים. השמחה זה מצב תמידי כי באמת יש בעולם הרבה אופטימיות. אנחנו מאמינים בטוב השם. בסדר? טוב השם לכל ורחמה וכל מעשיו. הטוב כי לא אוכלו רחמך. כך אנחנו חיים. מודים אנחנו לך, אנחנו כל יום את זה. בסדר? זה, זה, זה גישת החיים שלנו. זאת אומרת, כגישה עקרונית, יהודי הוא אדם שמח. כי הוא מאמין, הוא מאמין בהשגחת השם, הוא מאמין שיש פה בורא, הוא מאמין ש... בסדר? אבל, הוא גם יודע שיש בעיות, יש קשיים, נכון? אפילו עד כדי כך, שחז"ל אומרים, חייב אדם לברך על הרעה, כשם שמברך על הטובה. זאת אומרת, כגישה עקרונית, אפילו על דבר רע, מה אתה צריך לעשות? לברך. טוב, עכשיו יש לך בעיה, נכון? מה הבעיה? אתה מרגיש עכשיו שזה רע, נכון? אז אתה לא יכול, מה, אתה לא יכול לברך על זה. מה תגיד על זה? הטוב והמטיב? זאת אומרת, לפי פשט, נכון? לפי פשט המשנה, חייב אדם לברך על הרע כשם שברך על הטוב, אז מה צריך לברך בלוויה? תדמיינו עכשיו סיטואציה, עומד בן אדם, עכשיו הוא בלוויה, והוא מברך ברוך הטוב והמטיב. כי זה מה שהמשנה אומרת. נכון, אבל המשנה אומרת לו לברך, חייב אדם לברך על הרע, כשם שברך על הטובה, נו מה? אבל איך אומרים ברוך דן האמת? המשנה אומרת לברך, כמו שהוא מברך על הטובה, כך הוא צריך לברך על הרע. זו אותה ברכה, לא? טוב, אי אפשר, נכון? ברעיון. או, אז הנקודה היא כזאת, שבאמת בברכות אתה חייב לברך לפי החוויה. עכשיו, אתה לא באמת מרגיש עכשיו טוב, נכון? אתה מרגיש עכשיו רע, אבל אתה יודע שזה טוב. אז מה עושים? אומרים לך, אתה תגיד עכשיו ברוך על הדבר הזה. זאת אומרת, אתה מזהה פה ברכה. אתה מזהה פה ברכה. הברכה הזאת זה של דיין האמת. אתה לא יכול עכשיו לראות בה את הברכה בשלמותה, כי אתה עכשיו חווה את זה כרע. אתה חווה את זה כחיסרון. אבל אני כבר עכשיו מחדיר לך חזק לתודעה שיש פה ברכה. כך כותב החוכמת מנוע עכשיו על הגמרא במסכת הברכות. הוא אומר, באמת, זה באמת שאלה, כאילו, איך אתה עושה את זה בסוף? כי זה לא מה שהמשנה אמרה. נכון? אתה צודק, אתה אומר ברוך. זאת אומרת, זה זכר לזה שיש פה הטוב האמיתי. הברוך זה הזכר. זאת אומרת, בעצם מה אני רציתי להגיד? שבעצם אנחנו בכל מצב, השמחה זה מצב תמידי. זה עמדה נפשית, זה אופטימיות. שמחה זה אופטימיות. בסדר? אנחנו נרחיב טיפה בזה. לכן אומר הרב, על כן היותה או שלילתה מתקשרות עם מצב החיים התדירים לא היוצאים מהרגיל. זאת אומרת, זה שאדם צריך להיות בשמחה תמיד, זה דרישה ששייכת ליום יום של האדם. ולכן התדר השני ששלמה מדבר עליו, הוא דיבר על התדר מה קורה עם המצבים היוצאי דופן, ויש גם תדר מה קורה עם החיים הרגילים. וגם שם שלמה מצא איזושהי סתירה בתוך השמחה. הוא אמר מצד אחד, שיבחתי אני את השמחה,
מצד שני, שמחה מה זה עושה? אבל זה, על איזה תדר יש את הדיון הזה? על התדר הקבוע. טוב, אז עכשיו אנחנו עושים סיכום. ומה גדולה היא הסתירה שכוללת את שני הסוגים העליונים של החיים? לעומת ההסברה של המצבים הבלתי שכיחים, בעלי הפרקים, אמר טוב כעס משחוק, שמצב החוכמה יורה שיותר מכוון הדבר להשקפת האמת, היעדר הקורת רוח. כאילו מצד החוכמה יותר נכון לא להסתכל על החיים ולהגיד הכל טוב. כי יש פה מלא חסרונות, יש פה מלא בעיות, תכעס. אבל איך הרב קורא פה לקס, אתם רואים? היעדר קורת רוח. חשוב. אתם מתחפשו את ההגדרות האלה, כשלומדים מניה, אז תחפשו, יש פה, לפעמים הרב פתאום מכניס פה איזו הגדרה, אז זה ההגדרה של הכעס. זאת אומרת, אם אתם מחפשים את ההגדרה של הכעס, זה ההגדרה. סוף הפסקה הרב כתב אותה. שמכוון הדבר להשקפת האמת, היעדר הקורת רוח. זה נקרא כעס. בסדר? זה הכוונה. במקרים המצוינים שבחיים, שהם מרובים בכמותם ואיכותם לצד הכעס, והיפוך הרצון הראוי להיות האדם מפויס על ידו ברגשי נפשו הפנימיים יותר מצדדי השחוק של המקרים הרמים והטובים שרגש העושר ממלא בהם את הלב ומסער את הרוח עד כדי שחוק. לעומתו אמר לשחוק אמרתי מעולל, כאילו צד המקרי שבחיים, הטוב והרם, הוא העיקרי והיסודי המתנשא על גבי המקרים המצוינים הרעים ברובו וערכו. ולעומת החיים התמידים, אז זה קודם כל הכעס מול השחוק. כי יש פה צד כזה וצד כזה. כי יש צד שהחיים הם מאוד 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 חסרים. יש בהם בעיות. בסדר? חסר. אתה מזהה מלא, באמת יש הרבה בעיות. אז אתה לא יכול להיות עם קורת רוח. אתה לא יכול להסתובב פה בחיים ולהגיד הכל טוב. בסדר? מצד שני, יש נקודות כאלה של אור גדול. בסדר? אז מה נכון? זה מצד האירועים הזמניים. לעומת החיים התמידיים, הנה יסודם באופן הטוב והנעים ברגש השמחה, שהוא הרגש הראוי להיות תמידי נמצא עם האדם, על ידי מהלך התמידי של החיים כשהם במילואם וטובם התמידי, אמר ושיבחתי אני את השמחה. להורות על מילוי הרצון מהערך התמידי שבחיים, ואחר כך באומרו ולשמחה מה זו עושה, נראה שהצד התדירי שבחיים הוא נערך באופן גרוע שאין להתמלא רצון ממנו בקביעות על כל פנים. טוב, עכשיו תראו פלא. אם אתה קורא את הפסקה, מה שתי האפשרויות לגבי שמחה? אתה קורא את הגמרא. מה שתי האפשרויות שיש לגבי שמחה? שזה דרך טוב לחיים. או שמשהו באחת, או שמה? או שאין המטרה בכלל, אין לה... זאת אומרת, מה הצד השני? מה זה שמחה, מה זה עושה? פשט גמרא. מיותרת. זאת אומרת, לכאורה שלמה הציג שני מודלים, נכון? או שיבחתי אני את השמחה, או... לא צריך לשמח. איך הרב מסביר את האפשרות השנייה? שלא צריך לשמוח בכלל? כן, איך הוא מסביר אותה? תסתכלו את השורה האחרונה. ואחר כך באומרו ולשמחה מה זו עושה, נראה שהצד התדירי שבחיים הוא נערך באופן גרוע. זאת אומרת, גם בחיים הרגילים אנחנו יכולים למצוא בעיות, ואז מה המסקנה תהיה? שאין להתמלא רצון ממנו, תראו את המילה החשובה, בקביעות על כל פנים. אז מה זה על השמחה, מה זה עושה? שאתה מתמלא מהשמחה הזאת, רצון בקביעות. שלא. כל מושלם, כמו השחוק אולי. לא, לא, עוד פעם. שמחה, מה זה עושה, כוונה, הצד הבעייתי שבשמחה. נכון. אז עכשיו, פשט הגמרא, הצד הבעייתי שבשמחה אומר, אין לך על מה לשמוח פה בחיים בכלל. נכון? נכון, אז עוד פעם. נכון, שלמה הציג, אני חוזר עוד פעם. בספר קהלת ראינו שתי סתירות. סתירה אחת בין כעס ושחוק, דיברנו עליה, נכון? עכשיו, יש עוד סתירה בתוך השמחה. בסדר? עכשיו, מה הסתירה בשמחה? מה שתי האפשרויות לגבי שמחה? אפשרות אחת, שיבחתי אני את השמחה. דיברנו על זה עכשיו. מה הצד השני? מה זה הוא שמחה, מה זה הוא עושה? אז אנחנו היינו מבינים שאין בכלל, נכון? אבל איך הרב מסביר את זה? נראה שהצד התדירי שבחיים הוא נערך באופן גרוע שאין להתמלא רצון ממנו בקביעות על כל פנים. המילה החשובה פה זה המילה בקביעות. זאת אומרת, הרב מצמצם מאוד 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 את הצד השני, ואומר שבעצם הסתירה ששלמה מצא בשמחה, זה לא האם לשמוח או האם לא לשמוח. אין אופציה כזאת. אתם מבינים? חייב לשמוח. כי הרב אומר, השאלה זה האם אפשר להתמלא ממנה בקביעות. מה זה בקביעות? כוונה, האם זה משהו שאני כל הזמן צריך להיות איתו, או שהוא צריך לבוא אותי מדי פעם? זאת אומרת, אתם מבינים? הוא צמצם את המחלוקת פה בצורה מאוד, את הסתירה בצורה מאוד חזקה. מה אתה אומר, בלי להגיד, שיש שאלה כל מיני,
האם שמחה זה המצב הקבוע שאדם צריך להיות איתו, זאת מידה שאדם צריך שהיא תלווה אותו לאורך חייו, או שזאת מידה שגם בה צריך לשים גבולות? ככה הייתי מנסח את הדילמה של שלמה. אבל כשאתה קורא את הגמרא, זה לא ככה הדילמה מוצגת. הדילמה מוצגת לכאורה בין השאלה האם לשמוח, האם לא לשמוח. אבל הרב לא מסביר את זה ככה. עכשיו צריך סתם לשים לב, כשאני קראת את זה פעם ראשונה, אז לא הבנתי למה המילה הזאת מופיעה. ואז אחר כך, עוד פעם, ואז בסוף מבינים שבעצם הרב רצה להסביר את הגמרא ולצמצם. כי, למה בעצם? כי אין סיטואציה, גם רואים את זה אצל שלמה, אין סיטואציה הפוכה לשמחה. שלמה לא מציג דילמה, או שתהיה בדיכאון או שתהיה בשמחה. הוא לא מציג כזה אופציה. בסדר? שמחה היא בוודאי תכונת הנפש שאדם צריך לסגל לעצמו. הדילמה של שלמה זה האם נכון שהיא תהיה תמיד, או שאולי נכון לעשות לה איזה שהם ויסותים מסוימים. ואז זה מה שהגמרא תגיד, שמחה של מצווה, שמחה שלא של מצווה. בסדר? אבל האם יש אופציה של לא בכלל לשמוח? האם יש צד כזה בחיים? אין צד כזה בחיים. זאת אומרת, ביחס לשמחה אין לנו התלבטות. עכשיו, בכל שדר אנחנו מרבים בשמחה. הסתירות שלנו בשחוק וכעס לכאורה, אני אשומר באופן גורף. נכון, בכעס ושחוק זה באמת שתי קצוות. בשמחה אין. בלי כעס או בלי שחוק. נכון, האם נכון לאחוז כעס או לאחוז שחוק? זה שתי אפשרויות קוטביות. בשמחה הרב אומר שאין שתי אפשרויות קוטביות. אבל אמרנו שזה לא שאלה אם אפשר לתפוס את זה עד הסוף או את זה עד הסוף. מה? לא שאלנו מה נכון, מה לא נכון. לא, בלי קשר למה נכון, השאלה זה... הראיתי שיש גם את זה וגם את זה, ואיך אתה מתמודד עם זה? בסוף זה סתירה, מה אתה עושה עם זה? אנחנו בפסקה הזאת הצגנו רק את הסתירות. את הבעיות הצגנו. בסדר? אז רגע, ולשמחה מה זה עושה? זה כאילו מחזק את זה שצריך להיות בשמחה כל כך? לא, לשמחה מה זה עושה? זה אומר, יש צד לומר שאי אפשר להיות בשמחה כל הזמן. אבל אין צד לומר שאי אפשר, כן. אבל אין צד לומר שאי אפשר להיות בשמחה בכלל, אתם מבינים? הדילמה של שלמה היא לא בין האם יש שמחה או האם אין שמחה בחיים של האדם. אלא האם יש שמחה כל הזמן, או שגם את השמחה יש לה גבולות. והרב בעצם צמצם מאוד את ה... אבל אני אומר פעם, כשרואים את הגמרא, אז יותר אפשר להבין את זה, מאיפה הוא הבין את זה. כתיב, ושיבחתי אני את השמחה. כתיב, ולשמחה מה זו עושה. זאת אומרת, יש מצבים שהשמחה לכאורה יכולה להתאפס כמשהו לא טוב, אבל לא באופן קבוע. לא כאילו בכלל לא. לא. כי שמחה כתנועת נפש היא תנועה קריטית. אדם בלי שמחה הוא אדם שלא מצליח להתקדם. ואנחנו נדבר על זה. בסדר? זאת אומרת, שמחה זה לא עוד משהו. כן? זה לא בן אדם אומר, אני עושה דברים, אני גם עושה אותם בשמחה. לכן הרמב״ם מפורסם על שצריך לעשות את המצוות בשמחה. עבודה גדולה היא. זה לא כאילו אתה אומר, תשמע, יש כאילו דרגות. בסדר? יש מצווה מדיום, יש מצווה לארג', כן? יש מצווה אקסטרה לארג'. מצווה אקסטרה לארג' זה עם שמחה. זה כאילו כמו שצריך. ואתה יכול גם לארג', אתה יכול גם מצווה בלי שמחה. זה משהו אחר לגמרי, בסדר? ובעצם אדם גם בלי שמחה, כאילו כל תנועת החיים שלו יחיית. לכן, בסדר, אז אנחנו נדבר על זה. אני צריך לראות מבחינת הזה, האם ניכנס לצדיק וב לגמרי, אני טיפה מתלבט, או שנעשה את צדיק זין ואת צדיק ח' ואת צדיק וב אנחנו נעשה כזה מלמעלה. אז אני מתלבט, אז זה נראה לקראת פעם הבאה. בסדר? טוב. אז תראו, אני אמרתי...